הוא מכניס את גנץ, אותו גנץ שאמר שהוא, שהתגאה בכך שהוא סיכן חיילי גולני באיזה כניסה כזו מוזרה אל תוך עזה. And we took the risk on Golani Brigade, me personally. But I do feel proud that I am on the right side morally, not just strategically speaking. And I think we should keep it this way, even though that sometimes it makes our life a bit harder. אותה מערכת מוסרית מעוותת, להכניס את גנץ, כלומר להכניס את מי שיוודא שאין כוונה לנצח, ומפעיל את כל ומדברר את כל הליכוד נגד בן גביר כדי להוציא, להפעיל עליו לחץ, להוציא אותו מהמשחק, כדי לוודא שלא יהיה שם בתוך תהליך קבלת החלטות את מי שכן רוצה לנצח. וסמוטריץ' כבר ויתר, סמוטריץ' הודיע שהוא מוותר, הוא לא יהיה שם. אז מה קיבלנו? נקבל ממשלת אחדות, איזה יופי, יש אחדות, אבל אין ניצחון. אחדות כדי שלא תהיה, לא יהיה ניצחון. וזה אומר שהפסדנו. וזה אומר שבערי באמת תהיה רק הפרומו. זה מה שזה אומר, זה התהליך. הוא צריך להבין שהציבור רואה לו, מבין לאן הוא לוקח אותנו. ושהציבור מבין שאם הוא לא שורף את עזה, ומייצר לעצמו קבינט כזה שמתאים לכל דבר חוץ מניצחון, הוא מזמין לנו את בערי בצפון, הוא מזמין לנו את בערי במרכז עם ערביי ישראל, הוא מזמין לנו את בערי ביהודה ושומרון, והכי גרוע, הוא מזמין לנו כאן את הסיוע במרכאות האמריקאי שיחסל סופית את הריבונות שלנו כאן, ועד כמה לאמריקאים אכפת מחיי יהודים כולנו יודעים, כולנו זוכרים כיצד רק לפני 85 שנה הקפידו האנגלים והאמריקאים להפציץ כל דבר שזז, רק לא את אושוויץ. בתוך אושוויץ הם הפציצו מתקנים של צבאים, אבל לא את מכונת המוות, בתוך אושוויץ. חסד לאומים חטאת, נאמר במקורותינו. זה התהליך, ואני לא יודע, אני כבר לא יכול, אין לי מושג אם זה כבר לא סגור מראש, אני לא מחפש פה קונספירציות, אבל המהירות שבה פתאום יש פה נושאת מטוסים אמריקאית, מפחידה אותי מאוד. נושאת המטוסים האמריקאית מפחידה אותי יותר מהאויב המיידי. לא כי הם יתקפו אותנו, כי בסופו של דבר הכל הולך לכיוון שאם אנחנו לא מכריעים עכשיו בעזה, הכרעה דרזדנית שכזו, אנחנו מקבלים את זה בכל החזיתות, ואנחנו כבר מכינים את הציבור תודעתית להישען על האמריקאים, מה שאומר אובדן ריבונות, וכשיש אובדן ריבונות ביהודים, אין מדינה שאין, היהודים לא יכולים להגן על עצמם בעצמם, המשמעות היא בערי, בערי, בערי רק הפרומו, בכל מקום, זאת המשמעות. אני לא אומר את הדברים כדי להפחיד, כדי לרפות ידיים, אלא כדי שנבין את הסיטואציה. למי לא נופל האסימון? להנהגה הצבאית, להנהגה הפוליטית, לגנצים ולנתניהווים. להם לא נופל האסימון. העם הכי מדהים עם המנהיגות הכי... אין לי מילים, אין לי מילים.